בונות להזיז את האגן לימין ואז את האגן לשמאל ואז אתם תראו את הבנים נכנסים לעניינים ובאים לשאול מה זה של מי את? תגידי לי מותק תיזהר כי אין לי עותק מה זה? מאיפה את באת לי? יאוולי אתה נראה לי מתבלבלי איך הוא בא וזורק לשטויות הוא כזה משוגע הבנות שוב אומרות לו חיים מי אתה לא נרגע מה חיפשתי לי גבר אחד כזה כולו בקלאס ממי אתה מה זה לא מנומס תקשיב אתה לא תעשה לי קרקס יאללה ביי אל תעבר יותר מדי